הדלקנו את הנר הראשון של חנוכה. הנר הראשון של חנוכה הדלקת נרות מסמל פלורנטין. את המעבר בין החושך לבין האור. שומעים אותי? המעבר בין החושך לבין האור היה אתמול. היום המעבר שלנו הוא יותר קשה. למה? מכיוון שאתמול היה נר ראשון, אפשר להגיד, זהו זה, אני כבר הדלקתי. מספיק לי, לא רוצה יותר. אני מסתפק בזה. מה אומר המעבר בין הנר הראשון לבין הנר השני? זה אומר שאנחנו מכפילים את העבודה. פי 2. לא מספיק שמדליקים אור. אנחנו רוצים פי 2 אור. לא מספיק שאתמול עשינו מעבר כל כך חזק בין חושך לאור. היום אנחנו רוצים שפי 2 יהיה אור. זה בעצם הצעד הראשון היום כלפי חנוכיה שהיא מלאה ב8 נרות. וחנוכיה שהיא מלאה ב8 נרות מסמלת את משיח, שהוא בעצם כתוב עליו שהוא מנגן בכינור של 8 מיתרים. אז בעצם החנוכיה מסמלת את משיח, ובעזרת השם, ישראל, לא תסתכל לפה, כבר לא במצווה הזאת החשובה שאנחנו עושים היום, אנחנו מצפים ומייחלים שמשיח צדקנו יבוא תכף ומיד, יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח לעולם ועד. אמן. אני אגיד את הברכות וכולם יענו אמן. אותי את הפלאש הזה, מפריע לי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מעוז צור ישועתי לך נאה לשבח יקום בתפילתי ושם תודה נזבח ואת אחים מזבח ניצבנה ביחד לגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח עד לגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח נקראו עליי Lai lai la la lai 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 la lai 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 la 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 lai עד לגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח עד לגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. טקס הדלקת נרות, משק פלורנטין, פיצה. שנת 2011.